אנחנו עם המפתח השני. אריה, מה המפתח השני? מפתח מספר 2, אתה יודע, אני צריך להגיד את זה מתוך שינה, אבל מפתח מספר 2, מפה עסקית. זה קשור באיזושהי דרך ללוח התוצאות. מה שאומר אנטוני רובינס, שתוכניות הן חשובות. אני לא מזלזל בתוכניות, וחשוב שיהיו לכם תוכניות. ובטח כבר עשיתם תוכנית עסקית, ואם לא עשיתם, אתם בטח תעשו. מה שלא פחות חשוב, זה לא רק איך אתה מתכונן למשחק, אלא איך אתה מנהל אותו בפועל לפי מה שקורה בשטח. ולכן, שני הדברים החשובים ביותר לבן אדם, וציינתי את זה כבר בשיחה הקודמת, שני הדברים החשובים ביותר לבן אדם, ובטח ובטח לבעל עסק, זה לדעת לאן הוא רוצה להגיע בדיוק. ככל שתהיו מדויקים, הסיכוי שתגיעו לאותו מקום הוא יותר גדול. והדבר השני החשוב, איפה אתה נמצא באמת. לא מה הסיפורים שלך על איפה אתה נמצא, או הסיפורים שלך על למה לא הגעת למקום שרצית להגיע, אלא בלי שום סיפורים, עובדות. איפה אני נמצא? לאן בדיוק אני צריך להגיע? ומה הפער? המפתח להבנה וליצירה של תוכנית פעולה היא בהבחנה של הפער. כי לרובנו יש סיפור על הפער. אם אני רוצה שיהיה לי 100,000 שקל הכנסה בחודש, ויש לי רק 22,700, מה שהפער הזה בין 22,700 ל-100,000 אצל רוב האנשים מופיע בתור בעיה או בתור כישלון. מי שעסק פעם בספורט יודע שהפער הזה הוא בסך הכל מעורר אותו לנוע כל הזמן קדימה. זו הזדמנות. זה מעודד אותך לחשוב בצורה שונה, לחפש דרכים אחרות, לאלתר, להקשיב אחרת ללקוחות, לשתף פעולה עם אנשים, נדבר אחר כך על מינוף. אלה דברים שאתה תיצור אותם רק לאחר שאתה תצא מתוך אזור הנוחות שלך. וזה מה שהמפה העסקית תאפשר לך. תוכנית חשובה, מפתח מספר 2, מפה עסקית. כשאתה סיפרת על הסיפור בעצם, אני קורא לזה תרצת נפוצה. אנשים חולים בתרצת נפוצה, זה הצורך להסביר למה הם נמצאים איפה שהם נמצאים. לא מעניין הסברים, מעניין מה עושים איתם. לא, הסברים הם חשובים. אחרי שתצאו לפנסיה, אתם יכולים לכתוב ספר, וסטימצקי ישמחו אפילו לשווק אותו. אבל זו קריירה אחרת. אנחנו עכשיו בייעוץ נדל"ן. אוקיי, אז מפתח מספר 2, מפה עסקית, שאנחנו יודעים איפה אנחנו נמצאים, לאן אנחנו רוצים ללכת, ומה קורה באמצע. תודה רבה לכם, ניפגש בטיפ השלישי.